בימים אלה עומדת הכנסת לאשר חוק תכנון ובנייה חדש. חוק אנטי חברתי, חוק אנטי סביבתי, חוק לא שוויוני ולא צודק. חוק שיקטין את היכולת שלנו כציבור להשפיע על מערכת התכנון. צריכים לשאול גם מה זה צדק חברתי. מה זה צדק חברתי? צדק חברתי זה דיור ציבורי כדי שכל אזרח ייהנה מקורת גג. אנטי צדק חברתי זה חוק תכנון ובנייה חדש שלא אומר מילה על דיור ציבורי. מה זה צדק חברתי? צדק חברתי זה שקיפות בוועדות התכנון. זו הזכות לערער והזכות להיות שותפים להחלטות הנוגעות לעתידנו ולעתיד ילדינו. אנטי צדק חברתי זה חוק תכנון ובנייה חדש שמבטל את זכות הערר ופוגע בשיתוף הציבור. מה זה צדק חברתי? צדק חברתי זה לסייע לרשויות המקומיות המוחלשות לייצר תכנון מקצועי ויעיל. אנטי צדק חברתי זה חוק תכנון ובנייה חדש שמפזר ועדות תכנון חלשות ומרחיב פערים בין רשויות. מה זה צדק חברתי? צדק חברתי זה שמירה על זכויות של כולנו בשטחים פתוחים במדינה שבקרוב מאוד תהיה צפופה במערב. אנטי צדק חברתי זה חוק תכנון ובנייה חדש שמבטל את הוועדה לשמירה על שטחים פתוחים. ביבי, מה זה צדק חברתי? צדק חברתי זה פשוט מערכת של איזונים ובלמים שמונעת את השחיתות ולא מאפשרת לפרויקטים כמו הולילנד להתקיים. אנטי צדק חברתי זה חוק תכנון ובנייה חדש שמקדם תוכנית אחת בוועדה אחת ללא ביקורת וללא הגנה מפני שחיתויות נדלן. המטה לתכנון אחראי, הכולל בתוכו למעלה מ-30 ארגונים חברתיים, סביבתיים ותנועות נוער, מזמין אותך ואותך להיות שותפים למאבק למען תחבורה, דיור ותכנון הוגנים, ולמען צדק חברתי.